הלילה הזה, ערב יום הכיפורים, כולנו עומדים כאן כבני מרון ומבקשים רחמים ומחילה, לא רק על עצמנו אנחנו מתפללים הלילה. יהודי לעולם לא יאמר אשמתי בגדתי, אלא אשמנו בגדנו. אנחנו מתפללים על אחינו כל בית ישראל, על אלה שמתפללים ועל אלה שאינם מתפללים, על המכירים בחטאיהם ועל אלה שאינם מכירים בחטאים. אנשים אחים אנחנו, אב אחד לכולנו, ובעזרת השם כל המתפלל על חברו נענה תחילה. נתפלל על שלום בינינו, שיקוים בנו ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. Oh,
אמן.